פומס דף מג, אנחנו מתחילים עם שש שורות מסוף העמוד הקודם. מסתמיך ואזיל רבבוא, הכתפי דרב נחום שם רב נחום היה שמשו של רבבוא, רבבוא הוא היה נסמך עליו. עכשיו, רב נחום ניצל את ההזדמנות. מנקית ואזיל הלכתה מיניה. הוא היה מלקט ממנו כל מיני הלכות פסוקות. הלכה כי פלוני ופלוני ועכשיו הוא שואל אותו בא הנה מחלוקת ואחר כך סתם מאי אמר לו הלכה כי סתם סתם אחר כך מחלוקת מאי אמר לו אין הלכה כי סתם עכשיו הוא שואל סתמה דמטניטים ומחלוקת בברייתא מאי אמר לו הלכה כסתם, מחלוקת במטניטים וסתמה כי ברייתא, מהי? אמר לו, מה אתה רוצה להגיד, כי כיוון שהברייתא סותמת נפסוק כמוה? וכי רבי, לא שנה, רבי שסידר את המשנה, הוא לא סתם אותה, היינו שנפסוק כמותה. אז רב חיה התלמיד שלו, מניין לו שהוא הלך וסתם את זה בברייתא. לכן אין הלכה כסתם. זה בהקשר לנושא הקודם שהגמרא דנה, האם סתם אחר כך מחלוקת, ומחלוקת ואחר כך סתם. אז הוא שואל, שואל אותו רב נחום, אמר להי ועותנן, בוא נביא לך משנה במסכת כלים. מסרק של פשטן זה מסרק כזה עם שיני ברזל, שמסרקים בו את הפשטן פשטן זה לא דבר כל כך מסובך. במסרק קל מסרקים אותו. שניטלו שיניו, השיניים של המסרק נפלו, ונשתיירו בו שתיים. טמאות. אם נשארו שתיים, אז זה עדיין ראוי לסירוק. ולכן המסרק טמא. ואחת, אם נשאר רק שן אחת, אז זה כבר לא מסרק טהורה. אומרת המשנה, כל השיניים האלה שניטלו אחת-אחת בפני עצמן, טמאות. כיוון שהשיניים האלה מברזל הן ראויות, רש"י אומר, למשל, הן ראויות לנר, לנקות איתם את הנר, <coughs> או לפרוס בגדים. אם רוצים לפרוס בגדים אז אפשר לתפוס אותם עם המחתים האלה. הם גם נחשבות, המחתים לבד גם נקראים ככלי. אבל אם זה מסרק של צמר שניטלו שיניו אחת מבינתיים, טוב, אם היו שלוש שיניים, ואחת מביניהם יצאה, אז אין כאן רצף, זה כבר לא מסרק טוב. מסרק של צמר, צריך שיהיו בו לפחות שלוש שיניים, לא כמו פשטן שאמרנו מספיק שני שיניים. נשתיירו בו ג' במקום אחד? אז עדיין יש עליו שם מסרק, טמא. אומרת המשנה, הייתה חיצונה אחת מהם. אם שנשארו בו ג' במקום אחד, במקום אחד, אחת מה... שלוש שיניים זה השן הקיצונה, זאת שהיא הכי חיצונית, שהיא יותר עבה בדרך כלל, היא לא ראויה לסירוק, לכן היא לא מצטרפת איתה. ניתלו שניים והשאן למלקט, הוא משתמש איתם כמו מלקחיים, אז זה כלי, טמאות. אם ניתלה שן אחת והיא תקינה לנר או למיתוח, למתוח עם זעורות או בדים, טמאה. כמובן, הגמרא תשאל. כאן כתוב רק אם הוא התקין אותה לנר ולמעלה כבר אמרנו אחת-אחת בפני עצמם טמאות. עד כאן המשנה במסכת כלים. וזה סתם. שואל רב נחום את רבי אבאו וקיימלן דהנה לך כאותה משנה. זאת אומרת, בעצם מה הוא אומר לו? אם היית אומר לי שסתם משנה. ומחלוקת בברייתא. אין הלכה כסתם. אז הייתי אומר אולי יש איזה ברייתה שאני לא מכיר. אבל אתה אומר שהולכים אחר המשנה, למה לא פוסקים כמו המשנה הזאת? אמר לי, באו מנה דהי דרבי יוחנן ורישלוק, יש דאמרי תרווה, וזו אינה משנה. אי אפשר לסמוך על זה. אז אני שואל שואלת, למה, מה היא תמה? אמר רבו נבע מנוח בשמי לרבי, דברי לרבי, כמשום דקשי הרי של סיפר. דקתני, בהתחלה כתוב של צמר שניטלו שיניו. אחת מבינתיים טהור? מה משמע? אה, נשתיירו בו שתיים ברצף, במקום אחד כבר טמא. ועוד ארתן יהיה על המסרק של הצמר, רק אם נשתיירו בו ג' טמא. ג' אין שתיים לא. על הגמרא זה לא קשה. ומה היא דיל דילמה בגבייתא, הא בברייתא. אז רש"י מביא שני פירושים. נפרש את הפירוש השני של רש"י, שאומר שזה הפירוש העיקרי. יש במסרק שתי שורות. שורה אחת של השיניים הם סורקים את הצמר והשורה הפנימית יותר השיניים האלה הם קולטים את הצמר שלא ייפול. אז לכן בשורה הקדמית זה יותר חשוב, יותר משמעותי. אז שמה צריך שלוש שיניים, אבל בשורה הפנימית יותר מספיק שניים. אלא מאחד. זה מה שקשה במשנה. דקטני וכולם שניטלו אחת אחת בפני עצמם טמאות. אף אגב, דו לא התקינה, אף על פי שהוא לא ייחד אותם לזה. אם הסעיפה, האחת והתקינה לנר או למיתוח, טמאה. מה שמע בסעיפה? דווקא התקינה, אם לא התקינה, לא? אז תראה מהרי של הסעיפה? אז גם את זה הגמרא אומרת, זה לא קשה. אמר אביי ומאי כושיא דלמאה בקטעיו. אה, בלא קטעיו. אם השן נפלה עם חתיכת עץ תחתיה, אז יש אחיזה לתפוס בה. אז גם בלי שהוא ייחד אותה, אני אומר שהיא טמאה, היא נחשבת ככלי. אבל אם היא בלא עקת מתחתיה, בלי חתיכת עץ, אז צריכים שהוא ייחד אותה. אמר הרב פופר, אפשר לתרץ עוד תירוץ, ומהי קושיא? דיל מאה בקטינתא, שזה דק וראוי לשימוש, הא ואלימתא. דק צריך איזה בית יד לתפוס אותו, אבל שן אהבה לא צריכה בית יד. אז בעצם מה קשה במשנה? למה רבי יוחנן ורישלוקיש אמרו תרווי הוא שאין הלכה כאותה משנה? אינה משנה. אלא לא כי יש קושייה במשנה. אלא בשביל דמסיימא בדבקני אלא לדקדקנים מסיימים בסוף המשנה ומוסיפים זו דברי רב שמעון. זאת אומרת זה לא סתם משנה. אלא זה דעת יחיד משמע מש, שיש מישהו שחולק עליה. לכן לא פוסקים כאותה משנה. שלח אבכייה ברבים עכשיו אנחנו חוזרים לסוגיה שלנו, שאישה צריכה להמתין שלושה חודשים. מארסין תוך גימל. וכן עושין מעשה. זאת אומרת, הוא אומר כך ראיתי מנהג חכמים עושים. וכן היה רבי אלעזר מלמדנו בשם רב חנינה הגדול. מה הוא אמר? רובו של החודש הראשון ורובו של החודש השלישי. ואמצעי שלם כבר מספיק. למה מספיק? לירס או לנשא? זה שאלה. מזה שכתוב וכן, משמע לירס. המימר שרה לירס ביום תשעים. הוא צריך שלושה חודשים, אבל ביום תשעים מספיק. אמר לו רבה של רבשי למיימר ואו רבו שמואל דאמר תבואי הוא צריכה להמתין שלושה חודשים חוץ מיום שמת בו וחוץ מיום שנתערסה בו היינו רק ביום תשעים ואחד אומר לו לא, המאמרה הזאת לא נאמרה ביחס לשלושה חודשים, ההוא לעניין מנקת יתמע. דרב ושמואל דאמר תבואי הוא צריכה להמתין חוב דלת חודש חוץ מיום שנולד בו התינוק וחוץ מיום שנתערסה בו. שוטה מראה ואוהו דאהבת סעודת אירוסין ביום תשעים ואף שלאירוע לסעודתי, רובע ביטל לו את הסעודה. רואים שאסור להרס ביום תשעים, עונה גמרא היא סעודת נישואים הוואי. והלכתה צריכה להמתין חוב דלת חודש, חוץ מיום שנולד בו, וחוץ מיום שנתארסה בו. צריכה להמתין שלושה חודשים, חוץ מיום שמת בו, וחוץ מיום שנתארסה בו. חוץ מן האלמנה. ככה קראנו במשנה. בואו נסכם את שלושת הדעות שלכאורה ראינו במשנה. המשנה בהתחלה אמרה, וכן כל שאר הנשים לא יתארסו ולא ינסו עד שיהיו להם שלושה חודשים. <coughs> אחד בתולות ואחד בעולות אחד גרושות, ואחד אלמנות, אחד נשואות ואחד ארוסות. זאת אומרת הנקמה אוסר לארס נשואות ואוסר לשאת ארוסות. וגם להרס ארוסות הוא גם עושה. רב יהודה אומר, הוא מקל, אומר, הנשואות יתארסו והארוסות ינסו רבי יוסי אומר, כל הנשים יתארסו. לכאורה הוא לא מוסיף על רבי יהודה כלום. חוץ מן האלמנה מפני האיבול. אז בעצם לכאורה, עיקר החידוש של רבי יוסי, זה שלאלמנה אסור להתארס בזמן האבל. הגמרא עכשיו תקשה על רבי יוסי קושייה, ובגלל זה היא תנסה להסביר כמה פירושים אחרים בדעת רבי יוסי, עד שהיא תיישב את הקושייה ותחזור לביאור הראשון. אמר רב חיסדי קל וחומר, ומה במקום שאסור לכבס? אתה תראה שמותר להיהרס. מתי זה? בשבוע שחל בו תשעה באב. מקום שמותר לכבס. היינו אלמנה בכל השלושים שלה, אחרי השבעה. אין לו דין שמותר ליהרס? מה היא דתנן? שבת שחל תשעה באב בתוכה אסור לספר ולכבס. ובחמישים מותר מפני כבוד השבת. וטניה, קודם הזמן הזה, היינו קודם תשעה באב, העם ממתין בהסכם מלישא ומליתן, מלבנות ולנטוע ומהרסין. אבל לא קונסין. והם עושים סעודת אירוסין. אז מפרש כתוב כאן, שבשבוע שחל בו לא מחפשים, ואף על פי כן מותר להרס. אז אלמנה שמותר לה לא לחפש לו, קושקן שהיא תוכל להתארס. עונה הגמרא לא, זה לא קושייה. כי תניא ההיא שמארזים זה לא בשבוע שחל בו, אלא זה קודם דקודם. היינו, לפני שבת שחל בתשעה באב. אז מותר להתארס. היינו מראש חודש עד תחילת השבוע. עומר הווה עדיין לא תרסת את הקושייה. וקודם דקודם נמי אפשר לעשות קל וחום מהווה ומה במקום שאסור לישא וליתן? היינו קודם דקודם, מותר ליהרס. מקום שמותר לישא וליתן. היינו אלמנה בתוך שלושים יום. אין עוד דין שמותר ליהרס. אז בעצם יש פה קושייה, איך אפשר לבאר שרבי יוסי בא לאסור אמנה מלהרס בגלל ההבל? לכן כרגע הגמרא מנסה להסביר משהו אחר בדעת רבי יוסי. ובסוף היא תיישב את הקושייה. אומרת הגמרא, לא תה רבי יוסי אומר, כל אנשים יתארסו. לא, לא זה רבי יוסי אומר. אלא אם כל אנשים יינשאו. רבי יוסי לא אכפת לו, לא אומר לא צריכים להמתין שלושה חודשים ולייטלי לרבי יוסי להבחין? אומרת אמרה היווה איתם מלייטלי כן, הוא חולק על זה לפי זה יש שלוש דעות במשנה תנא קמא אוסר לגמרי רבי יהודה אומר הרוסות יכולות להינשא נשואות יכולות להתארס רבי יוסי אומר גם נשואות יכולות להינשא היינו אלמנה מן הנישואין איתה עם לעולם מיתלה. ואם ככה תסבירו. רבי יוסי אומר, כל הרוסות גרושות יינסו. זה מה שהוא מתיר. נו, אז יהיה אחרי היינו רבי יהודה. כי הרי לא ייתכן שרבי יוסי בא להגיד חידוש שאסור לאלמנה להתחתן בשלושים ימי האבל שלה. זה בוודאי גם רבי יוסי. גם רבי יהודה שלפניו מסכים. אז מה ההבדל ביניהם? אומרת הגמרא היא כביניו נשואה ליהרס. רבי יהודה סבר נשואה מותרת ליהרס. רבי יוסי סבר לא. נשואה עשווה ליהרס. אנחנו התרנו להרוסה להתחתן, זה התרנו, על נשואה לא גזרנו. אבל על אישה נשואה אם תתיר לה ליהרס בסוף היא גם תתחתן, לכן אוסרים גם ליהרס. שאת המרה וסבר רבי יוסי נשואה עשווה ליהרס ואותניה רבי יוסי אומר, כל אנשים יתארסו חוץ מן העלמלה מפני העיבול. וכמה העיבול של השלושים יום? זה הרי ש... מסיים את הברייתא ואומרת, וכולם לא ינסו. עד שיהיו להם שלושה חודשים. אז מברר את הגמרא, מאיפה אתה מקשה? היי, מה מקושייה? הילה, אם הם מהריישה דקטני, רבי יוסי אומר, כל אנשים יתארסו. אתה רואה? שנשואה מותרת ליהרס? מה זה שונה? הרי גם במשנה כתוב את הלשון הזה, ותיקנו והסברנו, מי אלימיהם ומתניתין אינדו קימנה בארוסות גרושות רק הם יינשאו? אוכל נעמר גם בברייתא נסביר, כל ארוסות גרושות יינשאו. אז מאיפה אתה שואל? מהסייפה. זאת אומרת, אם הסברת את הרי שככה, כל ארוסות גרושות יינשאו. אז מדברים כאן על נישואים, ומה כתוב? הקטני וכולן לא ינסו עד שיהיו להם שלושה חודשים. מה, מה, דווקא נישואים עשו? ינסו בהודה לו, היי, תרוסי, שפיר דמי. זה כמו רב יהודה. לא כמו שאמרת מקודם שלרב יוסי נישואה אסורה להיהרס. אמר רובה, טריץ, תשנה את הגרסה בברייתא וכך תגיד. והנה אחי, רב יוסי אומר, כל הרוסות גרושות ינסו. חוץ מן האלמנה מפני העיבול וקם העיבול שלה שלושים יום ולכן היא לא יכולה להינשא ונשואות גם כן לא יתארסו עד שיהיה להם שלושה חודשים אז לכאורה הסברנו פירוש יפה להבין את דעתו של רבי יוסי עכשיו אומרת האמרה זה בכלל לא מסתדר מצד עצם הדין מה אתה אומר כאן? שאלמנה שהיא אלמנה בגלל שהיא תרסה פעם עם מישהו, יש עליה בכלל אבן? ואלמנה מן האירוסין מאית לאיבול? בכלל לא באבן. ועתני רבחי ברמי אשתו ארוסה. אם היא מתה, הוא לא אונן ולא מתאמה לה, וכן היא, אם הוא מת, לא אוננת ולא מתאמה לו. מתה אינו יורשה, מת הוא. אם הוא התחייב לכתובה, אז גובה כתובתה. אז כל הפירוש שלנו נפל. אז בואו נחזור לקושייה. בהבנה הראשונה הבנו שרבי יוסי אוסר, עיקר החידוש של רבי יוסי, שאסור לאלמנה מן הנישואין להתארס בחודש הראשון בגלל, בגלל האבל. שאלנו, קל וחומר, ומה בתחילת חודש אב, שאסור משא ומותן, בכל אופן מותר להתארס. אלמנה שמותרת במשא ומותן לא קושקל, שיהיה מותר לה להתארס. אומרים לו, מה שהבאת מתשעה באב שמותר להתארס, זה לא מוסכם. תנוי היא נתניה, מראש חודש ועד התענית, העם הם מעטים מזכיהם, מנישא ומניתם, מלבנות ונטוע, ומליירס, ומלישא. שגם לא מתארסים. שבת שחל תשעה באב בתוכה, אסור לספר ולכבס. ויש אומרים כל החודש אסור. אז הנה יש לך טענה שאוסר להתארס, וזה הטענה שלנו. מה תקיף לו רב אשי? ממה יש שמה שאסור כאן ליהרס, ליהרס ממש, דיל מהכוונה היא למהבת סעודת אירוסין הוא דאסור, אבל אל ייהרס שפיר דמי, כמו שראינו בתנא למעלה, שבעמוד א' אמרנו, הוא מארסין, ואין עושים סעודת אירוסין, אולי זה גם הכוונה כאן בברייתא. אומרת הגמרא יחי מליסא, גם כן, נישואים בלא סעודה, נישואים הוא דאסור, אל נישא שפיר דמי, עוד פעם, יחי מליסא, אל נאמה, הכוונה למאבד סעודת נישואים הוא די עצם הנישואים שפיר דמי? אמרה לו, זה לא דומה. אך החייאשתא בישליה מנישואים בלא סעודה היא כשמחה ולכן אסור. אבל האלה האירוסין בלא סעודה היא כשמחה? אז בהחלט יכול להיות שכוונת הברייתא, שמותר להתארס, ומה שאמרנו שאסור, הכוונה אסור לעשות סעודה. אלא אמר רב אשי. רב אשי חוזר לקושייה הראשונה. מה הקשר הרב חיסדל? הוא מקשה מתשעה באב, מה המקום שאסור לישא וליתן? מותר להתארס. על מנה שמותרת במשא ומתן, לא קושקן שתהיה מותרת להתארס, אומר רב אשי זה לא דומה בכלל. שייני אבלות חדשה מאבלות ישנה, אבלות על בית המקדש, אבל ישנה מותר להיהרס, אבל באבלות חדשה אסור. עוד הבדל, ושייני אבלות דרבים, שיותר קלה, ולכן מותר להיהרס. אבל הוא דיחיד שלא מתארסים. אז אם כן חזרנו לפירוש הראשון, שיש פה שלוש דעות במשנה. תא נקמיה אוסר לגמרי. רבי יולי מתיר את הארוסות להינשא ואת הנשואות להיהרס, ורבי יוסי מסכים איתו. ורבי יוסי רק מוסיף את ההלכה של השלושים יום הראשונים. עד כאן דף מגילא.